עומר לובי, שלום. שלום, שלום, מה שלומכם? בסדר גמור, אתה שומע שיש איזושהי התרחשות סביב עמוס רולידר. אתה לא צופה בתחקיר, אבל זה גם לא משנה לעצם העניין, כי זה מחזיר אותך אחורה לכיתה ו'. מה היה שם? תראי, זה מחזיר אותנו 20 שנה אחורה, ואני באמת לא מופתע. אנחנו היינו בתי ספר, לדעתי, שהוא ניסה עליהם את איזושהי שיטה שלו, שאני מניח שהייתה פחות אגרסיבית ממה שראו בתחקיר, אבל היא גם הייתה די אגרסיבית ולדעתי ארכאית ושונה, ועשו לנו איזושהי שיטה שהתלמידים כל הזמן באיזושהי מדידה ובאיזושהי בדיקה, וכל הזמן ככה יש כל מיני שיטות של השפלות ולחץ חברתי, שהיום במבט ביקורתי, שאני 20 שנה אחרי, זה ממש הזוי שזה מה שעשו לנו שם. עומר, תן לנו איזושהי דוגמה כדי שננסה להבין מה זה אומר השפלה, מה זה אומר לחץ חברתי, זה ממש נשמע כמו איזשהו סרט שראינו על דברים כאלה. אז כן, השיטה הייתה די משחקית, כאילו הרבה אנשים לדעתי שעברו אותה לא ממש הבינו, אבל השיטה עבדה בעזרת שני לוחות, היה בכיתה כל הזמן לוחות, שאחד מהם בדק אם אתה עומד במטלות שלך, לאחר, להכין שיעורים וכאלה, ואם לא עמדת בזה, השם שלך נכתב על הלוח, כלומר שזה יהיה פומבי, שזה המצב. אם הפרעת, השם שלך נכתב על הלוח. ואז ככל שאתה צובר יותר, לא יודע, איקסים כאלה, בסוף השבוע היית מקבל מכתב. והיה מין טקס כזה בסוף השבוע, שהמורה הייתה מזמינה אותנו לקבל מכתבים, והיה מכתב בצבע צהוב, שידעו מי התלמידים הרעים, קראו לו מכתב שיפור, והיה מכתב לדעתי בצבע ירוק, שקראו לו מכתב מחמאה, והיית כאן והיו קוראים לך עומר, מכתב שיפור, והייתי הולך למורה, מקבל את הפתק הצהוב, שאני צריך, לא יודע, להחתים עליו את ההורים. רגע, למה זה לא בסדר? שנייה, עומר, אני שואל רק עכשיו רק בתוך, ככה, כדי לאתגר את השיח בסוגיה הזאת, למה זה לא בסדר? זאת אומרת, איפה הבעייתיות בשיטה הזאת? בעיניך. תראה, קראו שם עוד דברים, כן? קראו שם עוד דברים. מי שהפריע למשל, היה איזשהו חדר שקראו לו חדר משבר, והיו מוציאים אותו, והיו אומרים לנו, צא למשבר, וכל מיני דברים פומפוזיים כאלה. בסופו של דבר, זה גרם לזה שהמורים פחות מתעסקים בנו, פחות שואלים מה קורה, פחות מנסים להבין למה אנשים לא מכינים שיעורי בית, למה הם מפריעים, אלא פשוט כותבים את השם על הלוח. וכשילד מגיע למצב שהוא כל כך מפחד, שיכתבו את השם שלו, זה קטלוג, זה תיוג וקטלוג פר אקסלנס. זאת אומרת, אנחנו יודעים להגיד את זה היום. כשאתה לוקח ילד ומוציא אותו לרעה החוצה, זה לא יכול לעשות לו שום דבר טוב. והתלמידים החלשים פשוט נדרסו, ואני הגבתי לתוכנית הזאת רע מאוד. הרגשתי שזה ככה בודק אותי על הקטנות, שלא שואלים אותי באמת מה שלומי, שאין קשר כבר בין המורה לתלמיד. ואני גם באמת הידרדרתי מאוד בלימודים ובהתנהגות במשך השנים. אגב... עד שסיימתי את הבתי הספר שם. אז תכף נדבר על הסיב, אבל תוך כדי הסיפור הזה, כדי שנבין עד כמה לעמוס רולידר כן יש קשר, לא סתם מתווה איזושהי תוכנית, הוא מגיע אליך לכיתה, אתה ממש זוכר את זה. הוא מגיע לכיתה, והוא מדגים למורים איך להתנהג, והוא רואה, דעת, עם כל הפומפוזיות והצבעוניות שלו והדמות המפחידה שלו, הוא רואה איזה תלמיד שמפריע, והוא עוצר את השיעור והוא אומר לתלמיד, צא לפסק זמן, צא למשבר, או לא יודע, כל השיטות האלה שהוא ניסה להמציא, באמת, במאוד מאוד אגרסיביות ואסרטיביות. דברים שמתאימים כנראה יותר לבסיס טירוני מאשר לתלמידים בכיתה ד'. אוקיי. הוא דיבר הבוקר, עמוס רולידר, לא יודע אם שמעת. כן. הוא אומר, שמרו, לא זו השיטה, זו שיטת טיפול מסוימת, לא התכוונו לפגוע כמובן. אתה מקבל את זה? אז אולי, אני לא מקבל את זה, כי אני חושב שהשיטות האלה הן באמת שיטות של פעם, ולהשתמש בכזו אגרסיביות וכאלה שיטות ששמות את התלמיד החלש במרכז ומדגישות את החולשות שלו, זה דבר שלא צריך לקרות בעולם. ואם הוא מתהדר בתואר פרופסור לחינוך, אז הוא אמור לדעת את הדברים האלה. אבל אני רוצה להגיד עוד משהו, אם אפשר, עוד משפט. בסוף רולידר זה איזשהו פלסטר שבמערכת החינוך מנסים לשים על מקום שצריך ניתוח לב פתוח. כשהמורה צריכה להתמודד עם 40 תלמידים בכיתה, ששיטות הלימוד הן מיושנות, אז צריך שיטות של בסיס טירונים או של סדנאות יזע בסין, כדי לשלוט על הכיתה. איך אתה מגיב כשאתה רואה אותו, אתה יודע, בטלוויזיה, כוכב, מתדרך הורים איך להתנהג עם ילדים, איך אתה מגיב לזה? אותנו זה הצחיק המון שנים. אנחנו תמיד חשבנו שהוא מנסה אלינו שיטות שדעת, קראנו זה בתור ילדים בתי משוגעים, וכנראה שלא כל כך טעינו, שזה באמת היה המצב. טוב, עומר, תודה רבה ששיתפת אותנו, תודה. תודה לכם, שיהיה יום טוב.